וביום השישי הסיבה כל העם אל סיני הגיע, והיה המדבר כל לבן וגבוה היה הרקיע. זה היה יום גדול ונורא, ואותו דור לדור יברך, בו קיבלה האומה התורה. אנוכי אדוני אלוהיך. זה היה יום גדול ונורא, ואותו דור לדור יברך, בו קיבלה האומה התורה. אנוכי אדוני אלוהיך. רגלי הר סיני בדממה ותפילה הגואלת, הם חיכו לדברי אדוני, כל אישה, כל זקן וכל ילד. זה היה יום גדול ונורא, ואותו דור לדור יברך, בו קיבלה האומה התורה. אדוני אלוהיך. זה היה יום גדול ונורא, ואותו דור לדור יברך, בו קיבלה האומה התורה. אנוכי אדוני אלוהיך. זה היה יום גדול ונורא, ואותו